הלו, שלום זהבי. שלום גם לך. חרה לי מה שאמרת בתחילת השידור על השטחים הכבושים. גם לי חרה. אתה ציני? כשזה שיחות מהשמאל הכל בסדר, כשזה שיחות מהימין איך אתה מתמודד בציניות? תמיד אתה עושה את זה. מה זה שיחות מהשמאל? שיחות מהשמאל זה כל הליקוקי תחת, כל ה... לפעמים ה... אצלי 95% סטטיסטיק מהמאזינים הם בכלל אנשי ימין, כך שאין לי למי ללקק בשמאל. כן, אבל אתה 95% ציני. יש כזה משהו שאני ציני. זה בסדר, כאילו, אבל לא צריך להיות כל הזמן, תן לי להגיד מה שאני רוצה להגיד. בבקשה, יש לך שתי דקות, אני לא מפריע לך במילה אחת, דבר. לא, תפריע חופשי, אני לא רוצה להפריע, דבר. בבקשה. מה שאני רוצה בסך הכל לומר, זה שאין דבר כזה, עם שכובש בארצו, מדינת ישראל כולה היא הארץ שלנו, ומה שאני רוצה לשאול אותך, אל תשאל, תדבר, תמיד את דבר. לא, אבל אני לא התקשרתי לנאום, התקשרתי לנהל שיחה איתך. זה הפורמט של התוכנית, לא? כן. אתה זהבי, עצבני, לפעמים עצבני, לפעמים לא, ומתקשרים אליך ומדברים איתך, נכון? אז בוא, תאיר את עיניי החשוכות, איך לעזאזל, מבחינתך, ארץ ישראל, היא כבושה. ואם ההתנחלויות כביכול, במחורות או כפולות או מכופלות כבושות, למה תל אביב לא? מה ההבדל ביניהם? בוא תסביר לי. אין לי הסבר. למה איפה שאתה יושב? למה איפה שאתה יושב? ניצחת, בוא, תדבר, למה הציניות? אין לי הסבר. אז אתה חוזר בך ממה שאמרת על... חוזר בי מכל מה שאמרתי עד היום. השטחים שאני קיניתי אותם שטחים כבושים הם שטחי ארץ ישראל ההיסטורי, זכותו של העם היהודי לשוב לארצו אחרי 2000 שנות גלות. העם הישראל, היהודי חזר לארצו ולמולדתו. זה שהאום החליט שהשטח הוא רק שטחי 60... אתה רוצה? תן לי, אני נותן לך הרצאה כעת. אוקיי, תודה. זה שהאומות המאוחדות הודיעו שהן מכירות רק בתחומי 67, זה מסיבות אנטישמיות נטו. הם יודעים כולם בבפנוכו שלהם, יש להם אסמכתאות היסטוריות, ארכיאולוגיות, שכל השטחים ששוחררו במלחמת ששת הימים, בוודאי, הם שטחים ישראלים היום, השייכים לישראל שהיא מדינת הלאום של העם היהודי היחידה. לערבים יש 22... תן לי לסיים את הדברים שלי! אוקיי, תתן לי... ולמדינות הערביות יש 22 מדינות, ומי שלא נראה לו שיקום ירוז מטלטליו וייסע לאחת מ-22 המדינות הערביות שקיימות על פני הגלובוס. ובנוסף לכך, אנחנו דורשים, אני והמאזינים, מממשלת ישראל, למרות שהיא ימנית, היא מוכיחה שמאלנות מגעילה ומכוערת שמתעללת ומתאכזרת בחלק הטוב ביותר של האוכלוסייה הישראלית, הלא הם אחינו היקרים המתנחלים אשר חזרו ליישב את אדמות המדינה היהודית בארץ ישראל, שתתרחב ותגדל וגם נחזור לארץ מולדתנו באזור עזה, שמה היה שמשון הרואה סונות, הפיל את הצורה של הפלישתים, ואנחנו ננציח אותו במונומנט ענק! כל מילה בצלע, צריכה שאתה יודע. בעזרת השם, את צריכה משהו ממני, עוד מאזין, או שנסיים. לא,